מנחה רדיו, טלוויזיה, אייל תקשורת, הומוריסט, שחקן וסופר ממוצא יהודי-אמריקאי. הווארד סטרן הוא כל אלו ויותר. אבל בואו נחזור קצת אחורה בזמן. לאחר שמסיימת לימודה ותקשורת, מקבל סטרן הצעה לעבוד בתחנת רדיו של רוק פרוגרסיבי. ברגע האחרון סטרן מקבל רגליים קרות ודוחה את ההצעה בטענה כי הוא אינו טוב מספיק להיות שדרן. ב-30 לספטמבר 1985, לאחר שפורץ את צי הרייטינג בתחנת הרדיו WNBC, מפוטר סטרן. ב-1994 סטרן פונה לפוליטיקה ורץ לתפקיד מושל מדינת ניו יורק. לבסוף מסיר את מועמדותו לאחר שנדרש לחשוף את מצבו הפיננסי כפי שנדרש בחוק. ב-2006 סטרן פורץ את גבולות ארצות הברית ומתחיל לשדר ברדיו הלווני אשר עליו לא חלים חוקי הצנזורה. כיום סטרן עכשיו לשדרן הכי מצליח, בעל המשכורת הגבוהה ביותר בתחומו. סטרן ממשיך לעורר מהומות ולהתחיל פרובוקציות ולחיות על פי המוטו סקס, סמים ואופן רול.